ממשיכים בפרק המגזין שלנו בסדרת הכתבות צער גידול הורים, שעוסקת ביותר מ1.5 מיליון ישראלים שהפכו בשל אוזלת ידה של המדינה למטפלים הכמעט יחידים של הוריהם הקשישים. והערב בפרק האחרון המחסור החמור במיטות גריאטריות וברופאים ורופאות בתחום. לפי התחזיות, בעוד פחות מ10 שנים מספר הקשישים והקשישות הסיעודיים בישראל צפוי לזנק בעשרות אחוזים. מנגד, כמעט ולא יישארו רופאים שמתמחים בטיפול בהם. צער גידול הורים, הפרק האחרון בסדרת הכתבות של הילה אלרועי, תחקיר נדב גליק, הנה. לא לדאוג, אנחנו מטפלים כך עכשיו. אבל 110-70, יש חדר? כן. אל המרכז הרפואי הגריאטרי בית רבקה שבפתח תקווה מגיעים בכל יום קשישים כדי להתחיל את תהליך השיקום שלהם. ישנם 16 מרכזים גריאטריים ברחבי הארץ, ובית רבקה הוא מהגדולים שבהם. כעת מטפל הצוות הרפואי בחולה שהגיע לכאן ממחלקה פנימית בבית חולים כללי, ונראה שהיא נמצאת במצוקה נשימתית. אפשרות אחת שאנחנו עכשיו מחזירים אותה. אפשרות שנייה שאנחנו ניקח גזים, נראה מה קורה, ואז כנראה נחזיר אותה. הגברת הגיעה לבד או עם משפחה? לא, עם המטפלת. הוא בדרך לכאן. שלום. אני דוקטור מידן, ואני באתי לבדוק אותך. למה היית מאושפזת נפלת בבית? בבית חולים, במחלקה פנימית, או אחרי ניתוח במחלקה אורתופדית. זמן של המיטה הוא יקר, הזמן של הצוות הוא יקר, ומהר מאוד משחררים את החולה ברגע שאפשר. זה בסדר שזה ככה. אבל התהליך של ההחלמה והתהליך של המשך הטיפול זה דבר שלוקח חודשים. אני אקח בדיקת דם, אני רק רוצה לראות שהנשימה שלך בסדר. דוקטור גל מידן סיים את ההתמחות ברפואה פנימית והחליט שהוא רוצה להמשיך להתמחות נוספת בגריאטריה. למרות הצורך ההולך וגדל ברופאים שיטפלו באוכלוסייה המזדקנת בישראל, אין ביקוש של רופאים לעסוק בו. זה מקצוע מאוד הוליסטי. והוא נותן גם הרבה הבדל בחיים של אנשים. מטופל שהגיע אחרי שהיה לו איזשהו גידול בעמוד שדרה, הביטוי של זה היה שיתוק, הכניסו אותו לחדר ניתוח, חולים שבעבר לא היו מנתחים בגיל הזה, וצריך למצוא מה הפתרון הכי טוב בשבילו. ועם התערבות נכונה, זה יכול לשנות חיים של אנשים, מבחינת תפקוד, מבחינת איכות חיים, ומבחינת העומס על המשפחה. זה ריפוי בעיסוק של מחלקה שעוסקת בחולים שעברו אירוע מוחי או בעיות נוירולוגיות. מה אתם רוצים לשתות? ניתן לך לבחור מה שאת רוצה. תכיני לעצמך. יש פה את הקפה. אם אני לא זריזה, אז תסלחו לי. צריכה לתמזון. בבית רבקה ישנן מחלקות לכל סוגי השיקום והאשפוז הסיעודי לקשישים, כ300 קשישים מאושפזים כאן כל הזמן, ורשימת ההמתנה ארוכה. אני מקווה שאתם תוציאו אותי בריאה, ושאני לא אצטרך לאכול ולא כלום, והכל יהיה בסדר. הגעתי אחרי 3 ניתוחים מאוד קשים. הגעתי לפה בעקבות הילדים שלי, שלילדים יהיה יותר קל לבוא לבקר אותי. אני שמח שהגעתי לאנשים המקסימים האלה. שאני רואה איך באתי ואיך אני הולך הביתה, בזכות הצוות הזה הנפלא. שהשאירו אותך עצמאי בעצם. כן. אני באתי ללא יכולת ללכת על הרגליים. לא שאת מחלום. בסדר. הוא נבדך את זה ביום של 3 חודשים. ועבדנו על הורדת כאב. תקשור לך את השרוך. אחר כך תצטרך לבוא לפה. הוא למעשה מוכן, אנחנו אפינו אותו מספיק טוב כדי שיהיה מוכן להתמודד עם החיים האמיתיים בחוץ. חולה שהגיע במצב שלא היו חולים כאלה פעם, אבל התקנון נשאר אותו הדבר כמו פעם. אז היום המערכת לא נותנת את אותם האמצעים שהיו. גם הצרכים השתנו. אנחנו עומדים בפני שינוי דמוגרפי מאוד דרמטי, שזה תופעה שנקראת בייבי בומרס. בייבי בומרס זה גל של לידות שהיה אחרי מלחמת העולם השנייה, של ילידי 1946 עד 1964. זה יוצר עומס חד באנשים שהם צרכנים גבוהים של שירותי בריאות. עם העלייה בגיל, יש לנו בעיה של גם עלייה במספר המחלות הכרוניות,
גם בחומרה שלהם, ולכן אנחנו בבת אחת צריכים יותר רופאים מכל הסוגים. במדינת ישראל ישנם כ-340 מומחים ברפואה גריאטרית, ורק 10% מהם מתחת לגיל 40. רבים מהם מתקרבים לגיל פרישה, ולמעשה שליש מהם יצאו לגמלאות בזמן שמספר הקשישים בישראל ישלש את עצמו. כלומר, 30,000 ישראלים יהפכו לקשישים בכל שנה. הבעיה היא שבמדינת ישראל נהנינו מאוד מהעלייה בברית המועצות בשנות ה-90. מאז אין לנו כניסה של כוחות חדשים. היום העומס שישנו על הרופאים ועל האחיות הוא כזה שהוא לא אטרקטיבי לאנשים צעירים להיכנס. כי אם מנהלת מחלקה נאלצת לעשות לפעמים קבלות ונאלצת להישאר לבד במחלקה של 40 חולים כי אין עוד רופאים, כי התקנים הם משנות ה-70, קשה לי מאוד לשכנע איש צעיר לבוא. אי אפשר יהיה להתעורר ב-2021 ולהגיד, אופס, גדלו לנו מספר קשישים בצורה משמעותית. המהלכים האלה של פתיחת מיטות, הכשרת מטפלים, צריכים להתבצע עכשיו כדי שנוכל למנוע את המשבר החברתי הגדול ב-2021 שיתרחש אם לא נערך כמו שצריך. אם אני שומע את דוקטור ברלוביץ', איש רב פעלים, ממליץ לכל משפחה לא להשאיר אדם מבוגר לבד בבית חולים, אני חושב שזו דוגמה והוכחה לפשיטת הרגל של המערכת הציבורית. אל תשאירו את יקירכם לבד בבית החולים, משום שהצוות הרגיל לא מסוגל לעמוד בעומס הזה. רק השנה הראינו בסדרת הכתבות 300% את המצוקה הקשה בבתי החולים הציבוריים, ובעיקר בחדרי המיון ובמחלקות הפנימיות. מצוקה שרק תלך ותתעצם עם התארכות תוחלת החיים והעלייה במספר הקשישים. יכול להיות שעוד הלילה יהיה מצב שיעמוד אמבולנס בחוץ ויטפלו בו באמבולנס עד שיתפנה פה מיטה והוא ייכנס. אבל זה דבר, רבותיי, זה לא היום. זאת המציאות פה. כל בתי החולים הציבוריים בגירעונות, חסרות מיטות לגריאטריה אקוטית בבתי החולים. אם אתה היום מגיע למחלקה פנימית בבתי חולים, אתה רואה שרוב החולים במחלקה הפנימית הם קשישים, זקנים, מעל גיל 65. עכשיו למעלה, עכשיו הציל. אנחנו נתגעגע למציאות שיש היום, כי ב-2025, כשיהיה לנו עוד 200,000 איש שהם צרכנים כבדים של מערכת הבריאות, אנחנו נמצא את הפגיעה לא רק בזקנים, אלא בכל אדם שמגיע לחדר מיון. איש על 45 עם אוטם בשריר הלב, לא יהיה אלונקה לשים אותו. זה קורס לעזרות בית. מנסה לשקם את עצמי, להגיע לתנותיות שהייתה לי פעם. בשביל לחזור הביתה? כן, שלמים ובריאים ושיכולים ללכת. המקצוע הזה לא חשוף מספיק ביופי שלו. אני חושבת שיש אולי איזושהי סטיגמה עתיקה על העניין הזה של לעבוד בעצם עם אוכלוסייה שהיא מאוד מבוגרת. יש הרבה יופי באוכלוסייה המבוגרת הזאת. צריך לראות אותם ולהבין כמה עומק, כמה חוכמה, כמה רצון לחיות ולחיות טוב. רק צריך את התנאים הבסיסיים ולעזור להם במה שאפשר. היום אני משתחרר. בחדר הזה הייתי 3 חודשים. קיבלתי את השירות הכי טוב שיכול להיות. באמת לאנשים האלה מגיע הכל. אבל לא מתגמלים אותם בצורה נכונה. תדעו לכם. אנחנו באים בכיף. אנחנו באים לראות אנשים כמוך. הם לא באים לעבוד, הם באים לעבוד. זה שליחות, זה לא עבודה. רציתי להקדים את המאוחר, לא להיות לבד. בגיל 40-50 זה נראה רחוק, אבל זה לא רחוק. אבל זה מגיע. יום אחד הרוב יהיו קשישים. הזקנה היא כבר מזמן לא מה שהייתה. הרפואה יכולה להעניק היום לקשישים איכות חיים טובה גם הרבה אחרי גיל 80 ו-90. אבל כדי שזה יקרה, רפואה טובה וזמינה צריכה מערכת אחת שרואה את החולה וגם את בני משפחתו. כי אחרת הם, הילדים, הופכים להיות נושאי עול הטיפול באדם שעצמאותו הולכת ופוחתת. לימדו אותנו לשנן את השורה "אל תשליכני לעת זקנה", אבל נראה שלמרות שאנחנו זוכרים זאת היטב, המדינה כבר מזמן שכחה.